שלומכם חברים, שעה אחד וחצי כמעט. אמרתי, ממש חם בחוץ, אבל אמרתי יאללה אני אלך לדוג. מזמן לא דקתי בורי. תראו את הלחמניות האלה, טריות טריות עם סומסום. חבל שאי אפשר להעביר את הריח דרך המצלמה. איזה ריח, לי בא לאכול אותם. אנחנו נלך וננסה להרים עליהם בורים. הולך להיות לנו סרטון יפה, אם יהיה בורים. אז שיהיה לנו בהצלחה, נעדכן בהמשך. הגענו לנקודה חברים, יש קצת רוח מעצבנת, נתגבר על זה. נקודת את הציוד, בגלל שיש רוח מעצבנת, אז אני לא אצלם פה יותר מדי. אני אכין את הציוד ונפגש בנקודת. נראה לחמניות, אני אומר לכם מגיעים לחמניות, עם סום סום. זה ריח, תרנון. נלוג עם האולטרה, מקל עד 12 גרם, שימנו לורמטיק, נכונה, סטרדיק, CI4, מידה 3000. הרבה זמן לא דקתי בורי, הקרסים קצת חלודות, חשוב לשטוף את הקרסים במים מתוקים אחרי הדייג, אחרת הן מחלידות, אפילו שזה קרס נורווגית שהיא מאוד, מאוד איכותית, בכל זאת נהיה חלודה. נראה איך אנחנו תופרים את הלחמניה. אנחנו נשתמש בחתיכות קטנות בצורה כזאת. נרפף בקרסים. בדיקה ראשונה, בהצלחה! חברים, תראו מה מצאתי על החוף. סקוויד. איזה כיף למצוא לנו דברים על החוף. הפעם אני זורק עם הצד הלבן בחוץ. כל פעם משנה, כל פעם משחק. אמרתי לכם, הדג הוא... בורי הוא דג חשדן, דג חכם מאוד, אז כל פעם אני משחק, אני רואה מה הוא רוצה, חתיכה גדולה, חתיכה קטנה, בצד הקשה, בצד הרך, כל פעם משחק. רק ראשון על לחמניה סומסום? בורי ראשון יפה, לחמניה סומסום. איזה חמוד, תודה שבאת חמוד. מחליק בורי חמוד ראשון, לא חופשי. יש לנו משהו, נראה לי זה ארס. כן, ארס. נראה
פרס חמוד. פרס חמוד שפתח עליי את הקוצים שלו. הקיצה מאוד מאוד כואבת מהארס. לא מומלץ לתפוס אותו ככה. תירגע. גם הארס נתפס. חברים, שם חתיכות קטנות. הדגים של היום לא רוצים חתיכות גדולות. לא בא להם טוב. איזה מנץ' קטן ולהמשיך בדרך שלהם, אז אנחנו ניתן להם את מה שהם רוצים. הופה, עוד בורי. עוד בורי חמוד. משתחרר. מה עם 10 גוסים הקטנים האלה? זה קטן. נראה לי הכותרת של הסרטון תהיה מותק הדגים התקבצו. הדגים ממש קטנים היום. עוד יום של קטנים. צרגוס קטן. דג ראשון להיום חברים, נראה לי ארס. כן, ארס גדול. גם התקדמות, הרס גדול, אתה חופשי. חברים, תראו איזה דג. איזה חמוד. אוטוט קטן. איזה דג יפה. Спасибо.